רעיון, רפי כהן מקבל את הכדור, מכין אותו לג'ובאני רוסו, רוסו מכין אותו לחרזי, חרזי מחפש שחקן פנוי בתוך הרחבה, מקפיץ את זה, עכשיו יבוא יעקובו, נגיחה, רפי כהן, והכדור נכנס מבלי ההתערבות של רפי כהן, וזהו שער של יעקובו, וכבר בדקה השלישית, 1-0 למכבי חיפה. מכבי נתניה כנראה עדיין בחגיגות הניצחון הגדול על הפועל תל אביב. ההגנה שלה ובמיוחד השוער שלה לא מספיק ערניים. נגיחה לא טובה אחורנית. והשוער לא מגיע אל הנגיחה הזאת של יעקובו. ויעקובו שחוגג היום את המשחק ה-50 שלו בליגה, חוגג את השער ה-16 שלו וה-13 במדי מכבי חיפה. בנאדו, איציק זוהר מול אוואט, וזוהר בועט נימה, שוויון! זוהר כרגיל עם התפילה להוא שבמרומים, רק אחר כך הוא מתפנה לחיבוקים, ומכבי נתניה משווה ל1-1 בפנדל, קצת מעורר מחלוקת, אבל אין שום מחלוקת לגבי הבעיטה הזאת של איציק זוהר. זוהר כובש משחק שלישי ברציפות, בפעם האחרונה שזה קרה לאיציק זוהר זה היה לפני 5 שנים, אבל מאיר לוי שורק 1-1 לחיפה, שער שני של יעקובו במשחק הזה,